מועצת הביטחון היא הגוף הכי בכיר באו"ם, שעל הנייר שמורות לו זכויות החלטה ואכיפה על כלל החברות, על כל העולם בעצם. בפועל הגוף הזה משותק, בעיקר בגלל זכות הווטו המוענקת לכל אחת מחמש החברות הקבועות במועצה, המעצמות. מה הסיכוי להכניס שינוי בגוף הזה? נגיד שלום למיכל חתואל רדושיצקי, חוקרת במכון למחקרי ביטחון לאומי, אוניברסיטת תל אביב. שלום. היי. הווטו הזה הוא של ארצות הברית, רוסיה, סין, צרפת ובריטניה, נכון? נכון. מה רע בזה? תלוי איך אתה מסתכל על זה, אם זה רע או לא. לנו זה טוב, אגב. אז זהו. יש את האמריקאים, מטילים... אבל עצם הביקורת הגוברת גורמת לאנשים גם להסתכל על איך הגוף הזה פועל. והגוף הזה, כמו שהוא קיים היום, מאוד מגן על האינטרסים של ישראל בגלל זכות הווטו שיש לארצות הברית שם. ארצות הברית מגנה עלינו לאורך הרבה מאוד שנים, ולאחרונה... אבל מן הצד השני, אנחנו הרי בטוחים שאנחנו צודקים. הרוסים מטילים וטו לטובת הסורים, ששם מתרחש באמת רצח עם, ולכן כל מעצמה כאן כדי להגן על האינטרסים שלה, ונוצר מצב שהאום לא יכול לעשות שום דבר אמיתי. נכון, זה נכון. זה הקטע בעצם. אבל כשאתה אומר שהמדינה, שהטייטל של הנושא היה הסכסוך הישראלי-פלסטיני. עוד 10 פעמים היא הטילה וטו על נושא יחסים של ישראל ולבנון. הבא בתור היה בריטניה, שהטילה וטו 9 פעמים על הנושא של דרום אפריקה. זה הכי הרבה שבריטניה הפעילה את הווטו. סין, הכי הרבה הברית הפעילה את הווטו לטובת ישראל לאורך השנים, וארצות הברית סופגת יותר ויותר ביקורת על הנושא הזה. ואנחנו צריכים להיות מודעים לזה, כי כשאנשים היום... שזה לא לנו בהפתעה עם יום אחד בהיר. יש עכשיו, יש שלוש הצעות להמאם את המצב הזה, נכון? כן. את יכולה להגיד לי ככה בכמה מילים מה ההצעות כן, האלה? כן, יש שלוש הצעות. יש הצעה של הצרפתים, והצעה של עוד שני גופים שהם לא מגורים. במקרים של הרג המוני, mass atrocities, מה שנקרא. ואם כן מפעילים את זכות הווטו בנושאים האלה, אז להסביר למה, או מה האלטרנטיבה. כלומר, אם... זה מגבלה מאוד מאוד סמנטית. היא מאוד סמנטית. אם ירצו להטיל וטו, יטילו וטו. בדיוק. וגם זה לא יעבור הרי. וגם אם זה הדבר הזה... שאנחנו צריכים להיות מודעים לא רק ליחסים האסטרטגיים בין ישראל לארצות הברית ולחשיבות שלהם בגלל המטוסים שארצות הברית נותנת לנו, או כיפת ברזל, מה שכולם יודעים, אלא גם לעוצמה הרכה, לחשיבות של הדינמיקה, של הגופים השונים באו"ם, איפה ארצות הברית בעצם מגינה עלינו, שזה דברים שלא תמיד... ולכן הרבה יוזמות, המספרים שאת נתת זה כבר ההצעות שהוגשו בכל זאת, אבל דעתי עשרות על עשרות של מקרים בכלל לא מגיע, ולכן הגוף משותף. נכון. אז קודם כל, הנושא הזה של פוקט ויטו, של וטו כיס, זה משהו שאי אפשר גם למדוד אותו, בגלל שכדי שיפעילו את זכות הווטו, צריך שיהיה איזשהו תצהיר. 35,000 סייעות עובדות בגני ילדים בישראל, אבל למרות שיש להן נגיעה ישירה